זה, אתה זה, בטח מסריח. רגע. רגע, תלחץ על האוקיי, ותגיד אני אוהב אותך. לא יצא, לא הלך. רגע. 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 מה רגע? תני לה שרעפת לעלות. נו! אני הולך. רגע, אני אצלם אותך. רגע. יאללה. רק את המרצון. רגע, עכשיו עוד שזה יבוא לי. רגע. אז מה את עושה? רגע. תשמע, אני מצלם כבר מעט. רגע, לא! למה אתם עושות? 3. רגע, מה 3-4? מה תפגר? תניגי לה 3-4. זוזי. את צלם זוזי? לא, עלי כלום. לא, רגע. אני אעשה טוב. רוצים שאני אעשה לכם פלוץ? לא, זה לא. אני אעשה. למה לא אמרת? מה זה בא לי? מה זה? תגיד עוד הוא משהו. צילם כבר פעמיים, תהיה. תגיד עוד משהו. תגיד תמי רמו. זה הזדייני. תגיד ירדנה לסבית. טוב, סבבה, רגע. יאללה, אריק, בוא נעשה פה סקס. כן? יאללה. זוזי! סקס. זה ריח נהיה פה. מה הגרפסים שלו? ריח של בייגלה. יואו, זה ריח. בייגלה וקולה. כן, את בעד שאני... יאללה.